של חצי שעה. חצי שעה, גיא. חצי שעה? המשאיות הגיעו, הן פורקות את הפלסטיק. המון פלסטיק. הכי הרבה פלסטיק ever. אנחנו נחריב את הים ונחזור לשלוט בו. גאוני. מי זה אנחנו? אני ורק אני. אני הגאונה. ורק אני יכולה. זה נכון, תמיד הייתי מרושעת, לא אחד קינה אותי מחשפה. ומאז עברה שנה, וכלום לא השתנה, רק במקום הים אני ביבשה. יש לי כישרונות וגם כוחות של קסם, שניתנו לי בימים הרחוקים. ובהם, וזה לא צחוק, אשתמש אלך רחוק, ובני האדם יהיו מהופנתים. יצורים אומללים, חסרי עונים. כל אחד שומע חושב, כשקולי אליו נחשף ועושה בו מקיוצוני. השפעת לך לים עד שיהיה מזוהם. עוד שקית ועוד מקפוק עד שהים יהיה מחוק, עד שיורעל ואז אחדל. חסל גם את ריטון ואז אקח את השלטון, וכך אוכל למלוך בים לעולמים. ואולי את בת הים אחלה שתצפה בעלילה כולה, הים כולו יהיה שלי, שלי. איפה הכפיים? מספיק עם הריקודים המטופשים. גברתי, יש לך פגישה עכשיו. עם מי? עם זרקן החודש. עכשיו? זה לא זמן טוב. זרקן החודש, את חייבת. סבסטיאן, השפוט הקטן, המליץ בחום. יותר מדי חום. זה הזמן שלך להודות לאנשי היבשה. שבזכותם הגעת עד היום. אהבתי. טוב, הבנתי. תכניסו אותו. אותה. אותה? אכן. כן. זרקנית? בת אדם? מעולם לא הייתה לנו בת, זה תמיד היה בן, או כמה מרענן. טוב, בואו נגמור עם זה, יש לי הרבה סבל על הראש. מספיק, תתחבאו. הנה את. כל כך הרבה דברים טובים שמעתי עלייך. סבסטיאן סיפר לי שאתה עובדת הכי חרוצה שהייתה לו. היכנסי, היכנסי. אף מילה. ומה זה? הבאתי לך מתנה. מתנה? לי? כן, שמעתי שאת אוהבת יצורי ים. אני אוהבת לפחלץ אותם. אז הבאתי לך דק חדש לפחלץ. מה? מה את עושה? זה לא היה בתוכנית. אמרת משהו? אני אמרתי? ממש לא. שמעתי... אני לא שיששתי. את בטוחה שלא שישוש? בטוחה. יכול להיות. לפעמים אני מדמיינת שישושים. תפחלץ אותי. זה לא יקרה. בבקשה, גברתי המלכה. זה בשבילך. תודה, תודה. נראה לי שאני אקלה אותו כאן. לא, אולי בעצם כאן. לא, לא, לא. עדיף כאן. לא משנה. מה שמך? שמי? כן, ברור. השם שלי. אני אריאלה. אריאלה. שם מעניין. סליחה, אני קצת מתרגשת מהמעמד. בכל זאת, לא כל יום פוגשים מלכה בשיעור קומה כמוך. שתדעי שאני מעריצה אותך, ואת כל מה שאת עושה למען היבשה שלנו. תודה, תודה. אני שמחה לשמוע שאתם, בני האדם, הבנתם סוף סוף שחיות היה מיותרות. ושהיבשה היא הכי חשובה וצריך לשמור עליה. אני איתך. בואי, שבי כאן. שבי ותסתכלי על הים שאוטוטו נעלם. אני כבר חוזרת. גברתי, הזרקנית הזאת לא מוצאת חן בעיניי. כן, גברתי, משהו מריח לי לא טוב. זה לא אני. גם לא אני. יצור ימי, כמונו. חייבים לבדוק אותה. כבר בדקתי. ותראו מה מצאתי. קסקס? איך הגיע לכאן קסקס? הוא לא היה פה.
עד שהיא הגיעה. ידעתי! הרגשתי! היא בטח עוד שליחה של טריטון שרוצה לעצור אותי. היא תלמד לקח בדיוק כמו סבסטיאן. אני כבר יודעת מה לעשות. אריאלה יקירתי, בואי, אני רוצה להעניק לך את הפרס. אבל לפני כן, בואי נרים כוסית מים מתוקים לכבוד המאורע. מים? מתוקים? בטח. או, הנה, נפתח עוד מפעל פלסטיק. אני חייבת ללכת לגזור את הסרט. וזה רק לכמה דקות. אני חייבת לראות את זה. אל תזוזי טוב. אתה בסדר? היא רוצה לפחלץ אותי. אל תדאג, זה לא יקרה. איפה השיקוי? אצלי כאן. אריאל, אני חושב שהיא חושדת בך. אני יודעת, פלונדר. אריאל, אסור לך לשתות מהמים. את תישארי בת אדם לתמיד. אין לי ברירה. רק כך אוכל להגיע אל הזנים שלה. הצלופחים לא נותנים לי להתקרב. פלונדר, אני חייבת לעצור אותה, גם אם זה אומר להקריב את עצמי. האוכל לחיות עם בני האדם ולעולם לא לחזור למים. האם אוותר על חיי אם נשאר על החוף? מהסנפירים אפרד לעולם ובמקומם ילכו רגליים. את יהודי כמלכה לא אוכל שוב לחזור אל ממלכת הים שבין הגלים. לא אוכל עוד לשוב למרמקים, גם אם אני כל רצוני להיות איתה.